שלום, אני לרון, והיום אני אראה לכם את כל הלקים שיש לי. זה לק צהוב, בננה. אין לי מושג מה זאת החנות הזאתי, זה אמא שלי קנתה לי, והוא מספר 411, והוא ממש ממש יפה. יש לי את אותו סוג, אותו חנות. הוא מספר 462, והוא עלה לי 60 שקל. יש לי לק בצבע סגול מחברה שקוראים לה קרליין. כתוב פה לק עמיד ומחזק ציפורניים, תראו. הוא מספר 391 והוא עלה לי 45 שקל. יש לי לק שאמא שלי הפליגה, אז היא קנתה לי מיוון. זאת החנות, אני יודעת איזה חנות אבל אין לי מושג איך קוראים לה. הוא ממש יפה וזה צבע כתום מרקר וזה המספר. אוקיי, יש לי עוד לק בצבע כסף, ברזל כזה, מספר 80 ולא רשום, והוא מביוטי קר ולא רשום כמה הוא עולה, אבל לא משנה. אוקיי, נמשיך. קניתי עוד לק סגול בעיר, אבל חנות מביוטי קר, והוא מספר 43 ולא רשום כמה הוא עליי, אבל לא משנה. יש לי עוד לק מחנות שקוראים לה ג'ק, לק ורוד בעיר עם נצנצים, והוא מספר 752. אני עושה את זה מהר. הנה, כמו הלק הכתום שהראיתי לכם מקודם, יש לי אותו גם בכחול מרקר, אותו חנות, אותו הכל, והוא ממש ממש יפה. אותו דבר רואים. אותו הראיתי. יש לי עוד שתי לקים אחרונים וסיימנו. יש לי שתי לקים אותו חברה ואותו חנות. לק כדורים, מי שמכיר את הלק הוא חדש. לק שעשוי מכדורים, שאתם שמים לק רגיל ומעל אתם שופכים את הכדורים וזה נראה ממש ממש יפה. יש לי את זה בכדורים צבעוניים ובכדורים ורודים, סגולים כאלה. הוא מביוטי קר והוא מספר 4 והוא עלה לי והוא עלה לי 3.90. אותו דבר זה בצבעוני כמו שאמרתי לכם, גם מביוטי קר, אבל זה מספר 3, גם 3.90. אז סיימנו להיום, מקווה שאהבתם. ביי.